שבוע שעבר התחלנו את הלכות סוחט בשבת. הזכרנו את הדין שפסקו להלכה שכל פרי שיש רגילות לסוחטו, הדין שלו שיהיה כמו תותים ורימונים. גם מי שמזכירים, נזכיר גם אנחנו. נזכיר שעות גדולות. הזכרנו את העניין של התפוזים לקראת סוף השיעור, נגענו בזה, הבאנו את הדברים של סבא שכתב ביבי העומר בחלק ח' סימן למדבב, שם סבא דן לגבי התפוזים, האם יש איסור לסוחתן בשבת, ומה האיסור לסוחתן? שם מביא סבא מעשה. היה מעשה בישיבת פורת יוסף, שם עלתה השאלה בבית המדרש. והאם מותר לסחוט תפוזים בשבת או שלא? סבא אמר, מדברי הבית יוסף שלמדנו בשבוע שעבר, שמסביר מה זה תותים ורימונים, לאו דווקא, אלא כל דבר שיש רגילות, אפילו במקום מסוים, אפילו אחי, אם זה לא, אפילו לא פה. אני עכשיו יודע, יש, בקוריאה יש שם איזה פרי שיש להם אותו לאלפים ולרבבות, יש להם אותו הרבה, ולכן הם סוחטים אותו. פה בארץ זה עולה ביוקר, אז לא סוחטים. אבל אם היה פה כמו שהיה שם, מה היינו עושים? גם היינו סוחטים. לכן גם פה אסור לבוא ולסחוט. סבא הוכיח מזה שאוהדים לתפוזים. בפרט שהתפוזים, יש רגילות גדולה לסחוט אותם. זה לא איזה דבר שסוחטים אותו פעם ב. שאלתי באחד השיעורים, יש מישהו שלא שאתה מיץ תפוזים? אף אחד לא. שאלתי מישהו כאן שאתה פעם נניח מיץ הפרסק, אני לא מדבר שקונים במקולת את הבקבוק, שסחטו לו במיוחד מיץ הפרסק או... הייתי מרחקות שאדם רוצה להתפנק, רוצה משהו כזה, נכנס, קונה, אין בעיה שיהיה לבריאות. אז התפוזים, יש להם רגילות גדולה מאוד. אפילו אחי סבא אומר, זיתים וענבים, האיסור שלהם איסור מדאורייתא, לעומת זאת, התפוזים יהיה איסור מדרבנן. ענה לו רבי עזרא עדיה, היה בנו של רבי שלום עדיה, ראש שיבת המקובלים בית אל, אמר לו, מה פתאום, מותר, מרן מפורש אומר, זיתים וענבים, אסור מדאורייתא, לא רבה, סכם את זאת, תותים ורימונים, דרבנן, והדבר השלישי, שאר פירות מותר לסוחתן. תפוזים זה לא תותים ורימונים, מותר לסחוט. ואמר לו עוד, אני סחטתי לאבא שלי ולרבי ישוע פלאג'י שהגיע לבקר אותו, ולא מחו בי, אתה רואה? זה מותר. סבא עונה, קודם כל היום לא אומרים דבר כזה, מעשה רב. היום, כשאנחנו רואים רב שעושה מעשה, אנחנו לא אומרים, יש לנו מעשה רב. ולמה? קודם כל, אנחנו לא באמת בעלי השגה להבין את כל ההלכה מכל הכיוונים. לפעמים אנחנו נראה רב עושה מעשה מסוים, ואנחנו לא נדע שלפני כן הוא עשה מעשה אחר שגרם שזה יהיה מותר. דבר שני, סבא אומר, אולי הוא סחט את המיץ תפוזים על גבי סוכר. כמו שמותר, יש אומרים את הלימון לסחוט על הסוכר, למרות שמפי מרן לא צריך, אבל הוא סחט את זה תוך אוכל, ואחרי זה הוא הביא להם מיץ תפוזים. דבר שלישי, אומר סבא, אולי הם חשבו שסחט להם את זה לפני שבת. הם לא ידעו שסחט להם את זה באותו רגע, מיץ תפוזים תראי, וממשיך סבא ואומר שהוא הציע את הדברים לפני רבי יעקב עדס, ואמר לו, בוודאי שאתה צודק, שיש איסור מדרבנן לסחוט את התפוזים. השאלה היא, היום בימינו, התפוזים זה כבר לא יש כאלה שסוחטים תפוזים. אפשר לומר שחצי או יותר מהגידול של התפוזים מיועד בשביל תפוזים לסחיטה. מספיק שניקח רק את החצי שנה של הקיץ, שבהם אין לנו תפוזים למאכל כמעט. כל החנויות של המיצים, יש להם תפוזים. מאיפה זה מגיע?
מהקירור. הם משלמים יותר מאיתנו, ודואגים להם, מקררים בשבילהם, והם יש להם כל השנה מהתפוזים. השאלה היא, האם בגלל שהיום מגדלים את העצים, לא רק בשביל שיוכלו את התפוז, אלא מה? גם בשביל לעשות בו מיץ. זאת ועוד. הרב קרליץ בספר חוט שני, מביא את דברי החזון איש בהלכות שביעית. האמת שגם סבא מביא את זה ביביע עומר. שאלו את החזון איש האם מותר לעשות מיץ תפוזים בשמיטה? יש לנו הרי הלכה שאסור להוריד את הפרי מדרגתו בשביעית. זה מיועד לאכילה, זה לא מיועד לריסוק, לעשות מזה רסק, לעשות מזה מיץ. אבל השאלה במיץ תפוזים מה יהיה הדין? מה השאלה? האם המיץ תפוזים נדמה אותו לזיתים וענבים? אני יש לי עכשיו עץ ענבים, יש לי קרם. מותר לי מהענבים האלה בשמיטה לעשות יין? בוודאי. יש לי זיתים, מותר לי לעשות שמן. למה? אבל אתה הופך את זה למיץ. בענבים זה משתבח, זה עולה דרגה. זה נהיה מבורא פרי העץ, זה מייחד לעצמו ברכה, בורא פרי הגפן. זה המשקה היחיד שיש לו ברכה משלו. השמן, לכל הפחות, הוא לא יורד. השמן, הוא לא יורד לדרגתו. דהיינו, אני מדבר בחינת ברכות. אין ברכה, למה? למה אין ברכה? למה אין ברכה על השמן? למה אין ברכה? כי הוא מזיק. נניח והיה לנו אפשרות שהשמן לא יזיק. מה הברכה עליו? הייתה ברכת בורא פרי העץ. אם כן, זה לא יורד בדרגה מבחינת הברכה. זה שאדם שלוקח שותה כוס שמן, זה גורם לו אחרי זה אולקוס, זה משהו אחר, לא בריא. אבל מבחינת הברכה, נניח ויכלתי עכשיו לעשות את השמן, שיהיה בריא. מה היה לך לברך? בורא פרי העץ. לעומת זאת, בשאר הדברים, מיץ תפוזים, יורדים כולם. יורד דרגה. השאלה, אם אנחנו מסתכלים על זה בצורה הזאת, או בצורה, למה מגדלים את זה? מה הרגילות? ממילא... יש שני סוגי תפוזים. יש בלנסיה, רק למי... ויש תפוזים שהם ממש כמעט יבשים בפניהם. כמו הפומה לזה... אפילו התפוזים שמיועדים רק לאכילה. אפילו אלו, אנחנו רגילים לסחוט אותם. שאלתי פה בשבוע שעבר. הבאתי לך עכשיו ארגז... של תפוזים. מה אתה אומר? מה תעשה בזה? אני אסחט. בסדר. אני מביא לאדם ארגז של מלפפונים, מה הוא יעשה? ויחלק את השאר, נכון? למה זה תפוזים הוא לא חילק את השאר? כי יכול לעשות מיץ. אנשים לא מסתכלים על המיץ כדבר פחות. להפך, יש אנשים, הוא לפעמים, איך אומרים, רוצה להתפנק, הולך, קונה כמה תפוזים, לא לאכילה. בשביל סחיטה הוא רוצה ליהנות מזה, לשתות מיץ תפוזים, הוא אוהב את זה. שיהיה לו לבריאות, אין בעיה, שיהיה לו לבריאות, אבל זה פתח לנו עוד דיון הלכתי. ענה החזון איש, מותר לסחוט תפוזים בשמיטה. למה? התפוזים האלו, זה אמנם יורד דרגה בברכה, אבל היות ויש רגילות כל כך גדולה לסחוט את התפוז, מה הבעיה בשמיטה? שזה כאילו זלזול בפרי. פה זה לא, זה הייעוד של הפרי הזה. זה חלק מההנאה שיש בפרי הזה, זה לבוא ולסחוט אותו ולעשות אותו מיץ תפוזים. מזה שחזון איש דימה את זה לזיתים וענבים, אומר הרב קרליץ, כמו זיתים וענבים, האיסור שלהם בשבת דאורייתא, גם התפוזים, אני אלמד שמי שיסחט תפוזים בשבת, זה כמו זיתים וענבים. ואז, גם משקים שזבו מעליהם, יהיה אסור. או, נפקא מינה, לעניין מעשה שבת. אדם שסחט תפוזים בשוגג. לא ידע שאסור. מותר ליהנות מזה או אסור. אם זה דרבנן, יש עוד הגאון מוילנה, שלימד אותנו בסימן שינוי ח', תחיית שינוי ח', שאיסור דרבנן בשוגג, לא נאסר מעשה שבת. לעומת זאת, אם זה דאורייתא, וזה כבר, גם בשוגג, זה נאסר. יש לנו פה עוד נפקא מינות לגבי המיץ, אם מותר לטלטל אותו או אסור. כי אם הוא נאסר בהנאה, אסור גם לטלטל אותו, הופך להיות מוקצה. אם כן, יש לנו נפקא מינה גדולה. הרב
אלישיב סבר גם כן שהתפוזים הם איסור מדאורייתא. מה הגמרא אומרת? הגמרא לא מזכירה את המילה תפוזים. הגמרא אומרת זיתים וענבים, זיתים וענבים, מודה רבי יהודה לחכמים שאסור אפילו אם זה מיועד לאכילה. משקיעים שזבו מעליהם, אסור, ואז הגמרא ממשיכה ואומרת לנו, דבר תורה, זיתים וענבים, איסורם, איסור מדאורייתא. שאר כל הפירות מיועד לאכילה, מודים חכמים. מודים חכמים לרבי יהודה, שאם זה מיועד לאכילה ומשקים זבו מעליהם, אין שום בעיה בדבר. יותר מזה, פירות שבכלל לא רגילים לסוחתן, אין שום רגילות לסוחתן, לפי דברי הגמרא, לפי רב ושמואל, מותר לסחוט אותן אפילו לצורך מימיהן. אני עכשיו רוצה את המיץ של המלפפון, אמרנו כמעט ואין היום דבר שלא סוחטים, אבל מלפפון לא סוחטים. אני אוהב מיץ של מלפפון. היות ואף אחד לא סוחט את זה, מותר יהיה לסחוט את זה בשבת. למה? כי זה נקרא מפריד אוכל מאוכל. אתה בא ואומר, התפוזים זה דומה לשאר פירות. אבל ישיב בא ואומר, התפוזים הפכו להיות כמו זיתים וענבים. למה זיתים וענבים דאורייתא ותותים ורימונים הם דרבנן? מה ההבדל ביניהם? לא, התורה לא כתבה, אין לנו בתורה שום מקום שכתוב אל תסחט ענבים, אל תסחט זיתים או תותים ורימונים באו חכמים וגזרו. לא כתוב את זה בתורה. בגלל שדרכם של הזיתים והענבים, שאני עכשיו מגדל כרם, למה אני מגדל כרם? רוב ככל הסיכויים שאני מגדל אותו ליין. אלא אם כן יש כרמים היום מיוחדים שמגדלים ענבי מאכל מאוד מאוד יקרים, שנמכרים לבית אם, שם תבוא תשאל אותו, למה אתה מגדל? אני אגיד לך, אני מגדל את זה בשביל ענבי מאכל, הענבים שלי הם עם טיקט כזה וכזה, זה נמכר ביוקר, זה לא ענבים רגילים. אבל אם אנחנו מסתכלים באופן כללי על הפרי שנקרא ענב, או על הזית, רוב הזיתים למה הולך? לאכילה או לשמן? רוב הענבים למה הולך? לאכילה או ליין? רוב, שאלתי רוב. יין. אם כן, גם התפוזים לכאורה כבר מגיע למצב של רוב. אבל הרב ישיב לא אומר רוב ומיעוט, זה אני הוספתי. הרב ישיב אומר רגילות או לא רגילות. האם יש מישהו פה שיכול לומר לי שאין רגילות לסחוט תפוזים? אז כמעט גם הכל יהיה הורייתא? אין דבר שלא נסחר. לא, רגילות. לא, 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 לא. יש רגילות או לא רגילות? רגילות. יש סוחטים אפרסקים, סוחטים גזר, סוחטים, אבל עדיין במציאות, לא רוב, לא רוב, לא יצריכו רוב, אבל רגילות. מה זה רגילות? לא שיש עכשיו בן אדם שרוצה להתפנק והולך לקנות איזה כוס אפרסק פעם בחיים שלו. רימונים, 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 יכול להיות שאנחנו נצטרך לדון בזה לפי הרב אלישיב. לפי הרב אלישיב, יכול להיות שנצטרך לדון בזה. יכול להיות באמת, הרימונים נהיה יותר נפוץ. אבל לפי הרב אלישיב הוא לא אמר רק תפוזים, כל פירות הדר. כל פירות הדר, דיינו הקלמנטינה גם כן. גם הקלמנטינה לשיטתו, היום סוחטים אותה. סוחטים הרבה. לא כמו התפוז, לא כמו התפוז, אבל סוחטים. יש מיץ קלמנטינות. הם אוהבים את זה, עושים את זה. המציאות היא שיש, אז אנחנו צריך כן לראות אם יש רגילות או אין רגילות. אבל אומר הרב אלישיב, למה זיתים וענבים אסור? בגלל שיש רגילות. יש רגילות, גם תפוזים יש רגילות. הופך להיות דאורייתא. וסבא חולק עליו בחזון עובדיה, סבא מביא את הדברים. קודם כל, יש את דברי הרמב״ם. הרמב״ם אומר, דבר תורה, זיתים וענבים בלבד. אמנם הרמב״ם לא מסביר, אבל מזה שאומר את המילה בלבד, אילו הוא היה סובר שהטעם הוא בגלל שיש רגילות או אין רגילות, בוודאי שהיה מפרט לנו. אמנם יש הרבה מהראשונים שהם מסבירים למה זיתים וענבים בגלל הרגילות, אבל הרמב״ם הולך בעריף והולכים בקו של זיתים וענבים בלבד. מסבירים את דבריהם ואומרים מה מיוחד בזיתים וענבים. זיתים וענבים זה הפירות היחידים שעל המשקה הזב מהן יש שם של משקה. ידוע שיש לנו שבעה משקים. למשל, דבר שטיבולו במשקה צריך את ידיים. מה זה טיבולו במשקה?
אחד משבעת המשקין. מה הם? ראשי תיבות, יד, שחת, דם. יין, דבש, שמן חלב, טל, דם ומים. אם כן, גם היין וגם השמן מופיעים בתוך השבעה משקים. מה שאין כן, מיץ תפוזים הוא לא אחד משבעת המשקין. אז מה הוא? יש לי עכשיו מיץ תפוזים. זה נקרא זעה בעלמה. ואומר סבא, וראיה לדבריי, שהברכה יורדת להיות ברכת שהכל. היא לא ברכת בורא פרי העץ. אתה רואה שזה כבר דרגה מתחת. המיץ הזה לא נחשב כמו זיתים וענבים. ולכן מסכם סבא ואומר, וזה הוא חולק גם על הרב אלישיב, גם על הרב קרליץ, הוא סובר שגם החזון איש, שהרב קרליץ למד מדבריו, החזון איש אומר שמותר לקחת לימון ולסוחתו על גבי סוכר. אם נאמר, עכשיו בהמשך אנחנו נראה שדעת החזון איש, זיתים וענבים, אפילו לתוך גדרה עשו. אם נאמר כך, מי שצריך את זה ממן, אז גם הלימון יעשו, באותו סיבה. אלא ודאי, הוא לא סובר שזה דאורייתא, כך סבא מוכיח בדבריו. יש שרצו לחלק בין לימון לשאר פירות הדר, אבל בכל אופן, יש לנו את דעת הרב אלישיב, חוט שני, הרב קרפ, שמביא את דברי הרב אלישיב, שסוברים שמיץ תפוזים זה איסור מדאורייתא לסוחתו. לעומת זאת, סבא ורוב הפוסקים סוברים שיהיה איסור מדרבנן, כמו תותים ורימונים. אבל בוודאי שיש איסור של תותים ורימונים, זה ודאי שיש על התפוזים או תפוחים וכדומה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. למה לא נשים מצפרות כמים? אנחנו דנים את זה כמו מים מצד התורה. באו חכמים וגזרו, עטו זיתים וענבים. אבל מבחינת התורה זה לא מיץ. לכן חכמים גזרו וזה לא התורה גזרה. הרב אלישיב בא ואומר, למה זיתים וענבים דאורייתא והשאר לא? זה יש רגילות וזה אין רגילות. סבא אומר, לא. הזיתים והענבים מדאורייתא, כי הם משקה. השאר הם בכלל לא משקה. חכמים באו וגזרו, סוף כל סוף יש לך פה משקה. אומנם זה זהה, אבל יש לך פה משקה. לכן באו וגזרו בזה, עטו זיתים וענבים. הוא שאל, למה באמת התפוזים וכדומה? אתה אומר, אם זה זהה בעלמה, אתה תתיר את זה לגמרי. למה אתה עושה את זה מדי רבנן? אנחנו עושים היום באוכלושה, אבל אם אנחנו עושים מיץ פירות, אם אתה תגיד שזה כמו מים, אז מה זה מיץ פירות? ודאי זה מיץ פירות, אבל זה לא נחשב משקה, זה הכוונה. זה לא נחשב משקה. מיץ פירות זה פרי, פרי מרוסק. זה לא משקה. אתה רואה שזה לא בשבעה משקים. אז אומר, אם זה לא משקה, אז מה אכפת לך? אם זה נשאר כמו אוכל, מה הבעיה הרי אמרנו בסוחט? מפרק תודה לדש, מפריד משקה מתוך אוכל. אם כן, גם פה זה נשאר אוכל לפי דברנו. זה היה באלמה. אבל זה גזרו, עטו זיתים וענבים, והאיסור הוא איסור מדרבנן. נפקא מינה נוספת שיש לנו, אם זה דאורייתא או דרבנן, זה לגבי, וזה מתקשר למה שאתה שאלת על הרימונים. ילד קטן שיש לו שלשול, מה עושים? נותנים לו מיץ רימונים, זה יגרום לו עצירות, הוא יתרפא. אמנם, עכשיו בבוקר שהתחיל לשלשל, הוא עדיין לא התייבש. אם אני אתחיל להביא לו הרבה מאוד מים מההתחלה, לא יקרה לו כלום. זה לא נעים, כל כמה דקות הוא סובל, אבל זה לא חולי. אדם מבוגר, ירצה לשחות רימונים, נגיד, לא, בשום פנים ואופן, שישתה הרבה מים, אין מה לעשות. ודאי שאם הוא כבר הגיע לייבוש, שם זה דין של חולה, כמו שעכשיו נגיד על הקטן. אבל אם הוא עדיין, הוא בתחילת התהליך, נגיד לו תאכל אורז, נגיד לו דברים אחרים, אבל שלא יגיע למצב שצריך לשחות את הרימונים. לעומת זאת, קטן, יש לנו הלכה, קטן דינו כחולה שאין בו סכנה. אני לא צריך להגיע לידי חולי אצלו כדי להקל עליו. שם יהיה מותר לשחות את הרימונים, לעשות אותם מיץ רימונים, בזה זה נהיה יותר מרוכז, הילד שותה כוס אחת, ומתחיל להרגיש הרבה יותר טוב. אמרנו, איסור דרבנן יש בתותים והרימונים, אבל מקלים לקטן. לפי הרב אלישיב שאמרנו על התפוזים, אם באמת, אני לא בדקתי את הרגילות כל כך, יש רגילות, אני יודע שאנשים, יש רגילות, אולי אפשר לומר שזה קצת תחת התפוזים, לא בכמויות, אבל נשאל עכשיו בחנות מיצים, יכול להיות שיגידו לנו שזה המקום שני, המיץ רימונים הזה. יכול להיות, אם נגיע למצב שיש רגילות,
שאנשים רגילים באמת לסחוט את הרימון ולעשות ממנו מיץ, יכול להיות שלפי הרב אלישיב זה יהיה אסור. אני לא מכריע בוודאות, אבל לנו, להלכה למעשה, יהיה מותר כדי להקל על הקטן. תבואו ותשאלו, שבוע שעבר אמרנו שהבית יוסף אומר שאם זה מיועד לרפואה, אין איסור. אבל עכשיו הבית יוסף מוסיף עוד מילה. אם מיועד לרפואה, לבדו. דהיינו, הרגילות שסוחטים את הדבר הזה, זה אך ורק לרפואה. לא סוחטים את זה בשביל שום דבר אחר. תלכו לבתי טבע, יש שם כל מיני מיצוי צמחים, מיצוי כל מיני דברים מעין אלה. תשאל אותו, למה סוחטים את זה? הוא אומר, זה מרפא את זה, זה גורם לזה, זה מונע מזה. כל דבר הם יודעים את סודות הצמח. תגיד לו, מישהו סוחט את זה כדי לשתות? אני אומר, מה פתאום? זה רק לתרופה. זה יהיה מותר לסחוט בשבת. זה מדין סוחט, מדין מפרק את הדדש, אין לנו פה בעיה. יכול להיות שיהיה בעיה שחקת סממנים. לא, אי אפשר בריא. אם זה רק לתרופה, אז בריא לא שותה. זה לא שייך. אז אחד שכבר מפתרת. השאלה אם מותר לסחוט לו או לא. מותר לסחוט לו או לא. עכשיו זה ירפא אותו. הוא חולה שיש בו סכנה. באופן שאין בעיה שגזרת שחקת סממנים. האמת, שיש בו סכנה כבר זה לא יעזור, כי זה פיקוח נפש. אז צריכים להגיע דווקא לחולה שיהיה בו סכנה. אבל באמת יש לנו את הכללים האלה, שזה יהיה אפשר להקל. כמו שאמרנו, הדוגמה הכי נפוצה זה הקטן והרימונים. שם יהיה אפשר לבוא ולהקל. רומם מרן סעיף ב' זיתים והענבים שנתרסקו מערב שבת, משקים היוצאים מהם מותרים. ואפילו אם לא נתרסקו מערב שבת, אם יש בגיגית שהענבים, אם יש יין בגיגית שהענבים בתוכה, אף על פי שהענבים מתבקעים בשבת בגיגית, מותר שתו בשבת. שכל יין היוצא מהענבים מתבטל ביין שבגיגית. המשנה בשבת י"ז עמוד ב' מביאה שם מספר מחלוקות בין בית שמאי לבית הלל. אחת המחלוקות, בית שמאי אומרים שנותנים אורות לעבדן ובגדים לכובס בתנאי שיספיק לפני שבת לכבס. ואז גם אם הוא לא הספיק, בעיה שלו, אני הבאתי לו בזמן, אני רציתי מיד שנתתי לו שיחבס. זה שהוא החליט להתעסק בדברים אחרים ורק אחר כך כיבס, גוי הדעת על נפשי כאביד, זה אצלו בבית, אני לא אמרתי לו לעשות, אין שום בעיה. כן, רק יש שומרים שבמכונית לתיקון זה קצת נקרא מלאכה כמו ספינה וזה, יש שומרים שזה בעייתי. אמרנו להלכה גם מכונית לתיקון מותר לתת, אבל יש בעיה אחרת. לא, יש בעיה אחרת, אתה זוכר מה אמרנו? בשם אבא? למה אסור לתת היום מכונית לגוי בערב שבת? לא בגלל סור שבת. כידוע, מקפידים מאוד לא ללכת 400 בלי נטילת ידיים. הוא יודע שאתה יהודי שומר תורה ומצוות, יש לו יום שלם לחגוג על האוטו. מה שהוא רוצה, הוא לוקח. כמה ההבדל בין חלק מקורי לחלק תחליפי? הוא רואה, יש לך משאבת מים יפה. הוא לוקח, מחליף משאבה, שם לך משאבה תחליפית. אתה לא יודע לבדוק את זה בכלל. מי בודק? מי יודע לבדוק? או פנסים. הוא לוקח את הפנסים המקוריים, שם לך תחליפי. והולך ומוכר את זה בחוץ ומרוויח כסף. יש לנו הלכה שבשבע מצוות בני נוח, פוסק הרמב״ם, יש לפני עיוור לא תיתן מכשול. אסור לי להכשיל את הגוי באחד משבע מצוות בני נוח. כשאני מגיע ונותן לו את הרכב, בוודאות שהוא יגנוב משהו, בוודאות שהוא יעשה משהו, ולכן אסור לתת להם רכב לתקן. זה אפילו אם אתה יודע שכל החלקים, הוא לא גונב אותם, הוא קונה. אפילו אם זה לא גנוב, זה עוד בעיה שמסייע בדיוק ועבירה. אבל אפילו אם אתה יודע את הנקודה הזו לא, אבל ממך הוא כן גונב. הקטע לידו, הוא לא, הוא מיר את הקטע לידו. הנה חינם, אם תשים אצלו עכשיו רכב בבוקר ותבוא בערב לקחת, זה אותו איסור, אין הבדל. היה פה בשיעור, הוא הפסיק לבוא, אליהו חן, עובד באוטובוסים. כשאמרנו את ההלכה הזו, אז הוא שאל שאלה. הוא אומר, רב, אני מסכים שיגנוב, מה יהיה הדין? מה הפירוש? הוא אומר, אנחנו מכניסים את האוטובוס לתיקון. הוא אומר, אתה מביא את האוטובוס עם חצי מיכל סולר, אתה מקבל אותו בלי סולר בכלל. הוא אומר, הם שואבים את זה, לוקחים. אתה אומר לו, מה?
הוא אומר, לא, זה עבד במוסך, היינו צריכים שזה יעבוד, זה נגמר. אין לי מי לדבר, זה הדרך שלהם. הוא אומר, לי זה משתלם כי עדיין הם לוקחים לי יותר זול מאשר במקום אחר, אפילו אם יקרו לי את החצי טנק סולר, זה שווה לי. השאלה היא, אם יהיה מותר או לא. אמרנו, לא, שכנראה שזה אסור. זה לא פשוט, הנושא הזה. לא, זה, השאלה היא, אני מוותר לו. אז ממילא הוא לא עבר איסור. אם הוא לא עבר איסור, אז אולי בו יבנה עיוור. ואני רציתי להוכיח שכמו שיש לנו את האדם שרצה לאכול חזיר ועלה בידו תלה. עשה איסור, כי לא אכל חזיר. למה? כי הוא רצה. אז גם פה, הגוי הזה חושב שהוא גונב. הוא לא יודע שאתה מוותר לו. ואם תגיד לו מראש שאתה מוותר לו, אז בכלל אתה יכול להשאיר את צד האוטו, אל תבוא לקחת את האוטו חזרה. כאן מיותר. בלך אתה אמרת. נתת לי את זה מתנה, לא? אז זה כבר לא דין של הלכות שבת, זה דין שלפני עיוור, דין שגזל. לא, אני אגיד לך, דווקא מינה, יש לפעמים, יש כל מיני רוסים וכדומה. פעם אני הייתי אצל מישהו שלקח פחחות אצל איזה רוסי בתל אביב. הוא מומחה וזה, הוא נסע אליו במיוחד מפה לשם. ושם את סוף האוטו. שם, אתה רואה, מדובר באדם מאוד פדנט. זה לא הסולד שיש לנו פה שאנחנו מכירים. אפילו שהוא גוי, הוא לא גונב. אז אצלו לצורך העניין, אם היו מניחים את זה, וכולם יודעים שהוא גוי, שם בתל אביב זה בעיה, כי הוא בתוך אזור יהודי. ונניח, כולם יודעים שהוא גוי, לא היה בעיה, שימו את זה שבת. זה משהו אחר. או בחוץ לארץ, אתה עכשיו בחוץ לארץ, מכניס את זה למוסך של החברה, מה שנקרא, בארצות הברית או במקומות אחרים. לפי ההלכה מותר, לגבי מה שאמרת, אם יש סטיקרים וכדומה, בזה יש מחלוקת, האם הזיהוי שזה רכב של יהודי, אבל לא יודעים שזה שלי. כתוב לי, אין עוד מלבדו, בטח בה השם. ודאי שזה יהודי, נכון? אבל, שאלה היא, מישהו יודע שזה שלי? הבעיה בשבת שיחשדו בי, או שיגידו, הנה יהודי, הביא אותו לתקן. וזה יש מחלוקת הפוסקים, דעת סבא, רק אם יודעים שזה שלך. וזה אולי יכול להיות בנהגי הסעות, יש כאלה נהגי הסעות שכתוב את השם שלהם על הרכב, שם יודעים זה שייך להם. אבל כל מיני מדבקות שיש באופן כללי, או אם זה בתקופת בחירות וכדומה, בסדר, הרבה הדביקו את המדבקה הזו על האוטו, זה לא קשור אליי, רק לא יודעים בפירוש שזה שלי, סבא מקל בדבר. טוב, בכל אופן, בית שמאי אומרים, חייב שיספיק לפני שבת, מעבד אורות לסיים את תהליך העיבוד. זה שזה ממשיך, משאירים את זה בסיד וכדומה, כמה ימים, זה לא אכפת לנו, מה שהוא עושה מלאכות. שהוא צריך להכניס את האור וכו', שהוא מטפל בו. ברגע שהוא מסיים לטפל בו, אין בעיה. או הכובס, בזמנם הם מחפשים רק ביד, כל עוד הוא מחבס. אם הוא מסיים לפני השקיעה, תלה את זה על החבל, הוא כבר סיים. זה שזה עדיין רטוב, לא אכפת לי. היום בזמננו, הנפקה מינה, שגם לפי בית שמאי, נבוא ונאמר שאם מפעיל את המכונת כביסה בערב שבת, האמת שבזה יכול להיות שלפי בית שמאי זה לא יהיה טוב, כי לשיטתם יש אדם מצווה על שביתת כליו. אז גם מכונת כביסה יש איתה בעיה. אבל אני לא מצווה על שביתת כלים של הגוי. הגוי, מה המלאכה שהוא עושה בקיבוץ? רק לוחץ על הכפתור הפעלה. בזה, גם לפי בית שמאי, אם יעשה את זה לפני השקיעה, הבאת לו את זה 10 דקות לפני השקיעה, ודאי שהוא יספיק, גם לפי בית שמאי זה יהיה מותר. בית הלל אומרים, מותר להביא עד השקיעה. מה הוא יעשה עם זה, איך הוא יעשה את זה, לא אכפת לי. למדנו שמרן פוסק שהלכה כבית הלל, לא רק זה, מרן מוסיף ואומר, שמותר לבוא מיד בצאת שבת ולקחת את הדברים. אני מתקשר אליו למכבסה מוצא שבת, 10 דקות אחרי צאת שבת, תגיד לי, החליפה שהבאתי לך מוכנה? אומר, כן, בוא תיקח. אפילו שאין זמן, לא היה שום זמן. הבאתי לו את זה מיד בשקיעה ואני לוקח את זה 10 דקות אחרי צאת שבת. ביום חול אי אפשר בתוך רבע שעה, תוך 20 דקות, לחבס בגד כזה, חליפה. זה שזה מוכן, ודאי שזה בגלל שזה שבת. אני לא אמרתי לו, הוא עשה את זה לדעת עצמו, זה לא נעשה. אבל המשנה ממשיכה ואומרת, ושווים אלו ואלו שטוענים קורות בית הבד ועיגולי הגת. הוא מסביר רש"י ואומר, בזמנם היו לוקחים ומרסקים בגת את הענבים, דורכים את הענבים בגת, ובבית הבד את הזיתים. אחרי שדרכו, יצא היין הראשון, יצא השמן הראשון, עדיין יש בתוך הפרי משקה שכבר נסחט, והוא עוד לא יצא. איך מוציאים אותו?
היו לוקחים את הקורה הכבדה של בית הבד, מניחים על הזיתים האלה, מחמת המשקל זה מתרסק, והמיץ, השמן יוצא החוצה. או בענבים, עיגולי הגת. היה כמו אבן גדולה, שהיא פחות או יותר בקוטר של הגת. אחרי שהיו מסיימים לדרוך את הענבים בגת, מביאים את האבן הזו ומניחים, האבן הזו מרסקת את הענבים. מה הדין? האם מותר או שאסור? גם בית שמאי וגם בית הלל מודים שמותר. מסביר רש"י ואומר, למה? השאלות הגמרא, הגמרא שואלת, מה ההבדל בין לתת כלים לכובס שיחבס? בית שמאי אומרים, לא, אסור, רק אם תספיק לפני שבת. ולשים את קורת בית הבד או עיגולי הגת, בית שמאי מתירים. למה בזה? מה אכפת לי, אם הכובס נעשה, עושה מעשה, הוא גוי, הדעתה לנפשי כעביד? גם בית שמאי מודיעים שגוי הדעתה לנפשי כעביד מותר לו. לא אמרתי לו לעשות. עושה לישראל, אבל אני לא אמרתי לו. לא יודעים, זה לא הסיבה. בית שמאי אומרים שאתה מגיע ונותן לכובס סמוך לשבת והוא יחבס את זה בשבת, כאילו אתה מצווה להיות שלוחו. אותו דבר גם פה, תבוא ותאמר שאני שם את הקורה כאילו אני שחדתי בשבת. עונה הגמרא שלגבי האיסור של כובס שם, אם יבוא היהודי ויעשה, גם לשים מצודה, בית שמאי אוסרים. גם מצודה שם במשנה, לפני שבת, הם אוסרים. אם כן, בסדר, אבל לא, כבית הלל, אבל בית שמאי אוסרים. אז מה ההבדל? עונה הגמרא, שם, בכל הדברים שבית שמאי אסרו, אם יבוא היהודי ויעשה אותם בשבת, יהיה לו איסור חטאת. מה שאין כן בקורת בית הבד או בעיגולי הגת, לא יכול להגיע לידי איסור חטאת. למה? האיסור הוא רק מדי רבנן. למה האיסור רק מדי רבנן? מכיוון שהוא כבר שחט את הענבים האלו, הוא כבר דרך אותם בגת, הוא כבר דאג שהשמן יצא מהזיתים. נכון שעדיין יש שמן, אבל זה כבר מפורק. מה הבעיה מפרק אותו עד הדש? אני מפריד מיץ מתוך הפרי. פה זה כבר מופרד, רק שהוא עדיין כנוס והוא לא יצא דרך מבעד לקליפות. אם כן, היות ולא יכול להגיע בזה לידי איסור דאורייתא, גם בית שמאי מודים. אבל יש לנו בעיה אחרת בזיתים וענבים. למדנו, זיתים וענבים משקים שזבו מעליהם, אסור. אפילו אם תאמר שבזיתים וענבים, לפי אנחנו יודעים, לפני שאנחנו יודעים שרבי יהודה מודה לחכמים, לשיטתו, מיועד לסחיטה, זבו מעליהם, אסור. בתלוש, בתלוש, כל מדובר, אחרי שדרכו אותם בגת, אנחנו דברים שדרכו אותם בגת. אפילו אחי, אסור. אם כן, מה הרווח של לטעון את קורת בית הבד ועיגולי הגת? לא יצא לי מזה כלום. אלא מה? התשובה היא שמותר גם לשתות את היין הזה בשבת. איך זה מסתדר? הרי משקיעים שזבו מעליהם מותר. תשובה, הם זבו מעליהם, אבל הם לא התכנסו למקום אחד. דהיינו, שאני לוקח, שם עכשיו הרבה ענבים, המשקל מרסק אחד את השני, ולמטה מצטבר לי יין, מצטבר לי יין שרק זבו מעליהם. בגת, שם יש יין גם קודם. זה לא עכשיו רק מה שיצא הוא בגת, אלא יש גם קודם יש יין. כל טיפה וטיפה שיוצאת, ישר מתבטלת בתוך היין הקיים. אם מתבטלת בתוך היין הקיים, זה בטל ב-60. לך בלך, בטל ב-60. בטל ב-60, מותר לשתות את זה, אין שום איסור. שואלים בפוסקים, נבוא ונאמר, דבר שיש לו מתירים, לא בטל, אפילו ב-1,000. נדמה את זה לביצה שנולדה בשבת וביום טוב, שנתערבה ב-1,000 אחרות. מה אנחנו אומרים? כולם אסורים, למה? מכיוון שתחכה עד מוצא שבת, יהיה מותר ביתר. עד שיהיה מותר, אתה רוצה לבטל על ידי ספק איסור מסוים, תבוא ותעשה את זה ביתר גמור. אז אותו דבר נגיד גם פה ביין. למה שאני אבטל את היין הזה? אני חכה למוצא שבת. למה שיהיה מותר לי לשתות? בזה ענו הפוסקים, לפי הגמרא, בביצה, דף ג' עמוד ב'. הגמרא שם אומרת, הביצה קודם כל היה איסור ואחר כך נתערב. ביין הוא אף פעם לא היה איסור. בשנייה שיצא טיפת יין, ישר כבר התערב בתוך היין האחר. מה היא נפקה מן, אה? אם זה גת,
שיש לה מדרון. יש גתות שהיין לא נשאר במקום שדרכו את הענבים, אלא יש כמו משפך, יורד לבור שליד. אם כן, שם כל טיפה וטיפה שיוצאת, היא קודם כל יצאה טיפה, האיסור היה ניכר, ואז היא התערב. מהיין הזה יהיה אסור לקחת בשבת, ככה יראו הפוסקים, אבל אם זה באותה גת, יהיה מותר לקחת וליהנות מהיין הזה בשבת. דוגמה נוספת הביא לנו מרן, הוא אומר, אם יש יין בגיגית שהענבים בתוכה. אני לוקח עכשיו, יש לי חבית שיין, מכניס לתוכה הענבים, מה קורה לענבים אחרי כמה זמן? הם מתחילים להתבקע, והמיץ שלהם יוצא על ידי החריפות של היין, על ידי היין הוא כובש את הענבים, והוא מוציא מהם את המיץ. גם זה יהיה מותר. יותר מזה, מותר לקחת ולשים הענבים בשבת בפנים. למה? סוף כל סוף זה קורה לבד. המשנה ברורה מדמה את זה, לשים שלג וקרח בתוך מים. הרי אסור לרסק. אם זה נמס מאליו, מותר. לפי הרמה, קרח זה נקרא נולד. שקרח שמתנמס נקרא נולד, אסור לשתות אותו. אבל היות, ואם אתה שם את זה בתוך משקה, כל טיפה וטיפה מתבטלת לך בתוך הכוס, יש לך פי 60 כנגדה, בזה מספיק ואין שום בעיה לשתות מים עם קרח, גם לשיטת אחינו האשכנזים. מרן לא סובר שזה טעם של נולד, אבל רמה שסובר שזה נולד, אין לנו בעיה, הם יכולים גם כן. זה דומה לשאלה שלנו פה, ולכן יהיה מותר שיהיה אפשר לבוא ולהניח שיצאו משקים, יזומו מעליהם. באותו שנייה, איך שאתה שופך טיפת מים, כבר זה מתנמס. עדיין, לוקח לו... זה לא ממיס מיד. זה לא ממיס מיד. הקרח לא נתנמס מיד. לא מיד. לא מיד. לוקח לו כ... עד השנייה הזו גם הכוס שלך מתמלא. גם כמה יוצא? השנייה הזו שהתנמס, כמה יצא? פחות מטיפה, זה ממש קצת. השאלה היא אחרת. וזה באשכנזים קמטרים, אנחנו נראה זה לכמן. הקרח נשאר בכוס ואחרי אתה מלא עליו עוד פעם. שמת, כשנית כוס קולה עם הקרח. נשאר הקרח, אתה מלא עוד פעם. עד שמילאת עוד פעם, לפעמים כבר נהיה לך מים. גם בזה, אבל שם הם מקלים. די לנו שנאסור, שלוקח את הקרח ומניח אותו בכוס ולשתות את זה. לנו הספרדים זה בכלל, לנו הספרדים זה בכלל מותר. אשכנזים ככה עושים. הם קודם עושים את המים ואחרי זה את הקרח. אנחנו מותר לנו. אנחנו לא סוברים שזה נולד. דעת מרן שזה לא נולד. אנחנו יכולים לעשות את זה בצורה חופשית. אתה רוצה להחמיר, אתה בא לך ברכה, אין בעיה. לא אומר לך, אל תחמיר. אבל תדע לך, זה חומרה. אנחנו בכל דבר צריכים לדעת מה ההלכה ומה החומרה, שנדע את הדברים. טוב. אומר מרן, סעיף ג', חרצנים וזגים שתה עליהם מים ונסות את המד, מותר למשוך מהם ולשתותם, אפילו נתן מים והיין מתרצה וזב מאליו, מותר לשתותו. מרן מדבר על עוד דוגמה שיש לנו, היום כמעט ולא עושים את זה, אבל פעם אדם שהיה עושה יין, נשאר לו שמרים, כדי למצות את היין הזה, להרוויח אותו לגמרי, שופך על זה מים, והמים האלה שיוצאים דרך השמרים, אם שם שיעור של 3 ויצא 4, למדנו בהלכות קידוש, זה יין. היום אנחנו מצריכים הרבה יותר, כי היין שלנו חלש, אבל כך כתוב בהלכות קידוש. אני לא יודע היום מה הם עושים בפועל ביקב, אם משתמשים במיצוי הזה, מכיוון שיש להם את המכשור לסחוט את השמרים עד הסוף. אני לא מדבר על היקבים הגדולים, ששם יש להם מיקסר ענק, שהגודל של המיקסר הזה הוא מצליח לסחוט כל כך שלא יישאר שום דבר. הקליפות שיוצאים משם כבר אין בהם כלום. אפילו ביקבים הקטנים שלא סוחטים במיקסר. יקב גדול הוא סוחט במיקסר, נכנס שם עצים, ענפים, וגם כל מיני בעלי חיים שאוהבים את הטעם של הענבים. הרי היום אף אחד לא כותף בידיים. יש את המכשיר שהם נכנסים איתו בתוך ה... היא קרם, בגובה של הקרם, והוא עובר וחותך את הענבים. מצטבר לכלי, עובר למסעית. על הדרך הם גם חותכים כמה נחשים וכדומה. ולפעמים לא חותכים, אנשים חיים, שעים חיים.
עכשיו, המציאות יותר מזה, ענבים של יין, הם כותפים דווקא בלילה. דווקא בלילה, לילה. שיהיה קר. שיהיה קר, הם צריכים את זה קר, זה לא טוב שזה רותח. אם זה עכשיו תבוא תקטוף את זה באמצע צהריים, היין לא יצא טוב. הם צריכים שזה יהיה דווקא בלילה. בלילה לא רואים, לא כלום, שם הם גם לא מחפשים, וגם אם יראו מי עכשיו ילך לעבוד להוציא, מגיעה המסעית, נצמדת למיקסר, כמו ראית פעם איך מסעית חול מורידה חול, אותו דבר מרים את זה, נופל כל הענבים, וכל מה שהיה שם, וכל המצטבר, ומתחיל את תהליך הסחיטה. אתה שואל איך זה מותר, זה בטל ברוב, זה בטל, גם אם יש לך בכל מסעית נחש אחד, או שתיים, זה בטל באלף. לא רוצים שטיפה, שטיפה. מי שישטוף ענבים לפני שיעשה ממנו יין, היין יחמיץ. יין, יין אסור לשטוף את הענב לפני כן. לא שוטפים. ריסוס, ריסוס, כנראה זה מוסיף טעם טוב ביין, אין מה לעשות. אין לנו ברירה, זו המציאות. תשאל מי שעשה יין, אם הוא שטף את הענבים, היין הלך. אי אפשר לעשות את זה ענב. מה? הם מחכים שזה יתיימש לבד. אבל אם תשטוף ותסחט, זה הורס את היין. הם לא כותפים, ביום שיש גשם הם לא יכתפו. בכלל זה בקיץ, אבל גם אם יבוא יום אחד גשם, הם לא יכתפו באותו יום. בכל אופן, זה היקבים הגדולים. היקבי בוטיק, הם באים ואומרים, תשמע, החרצנים והעצים והעלים ושאר הדברים, נותן טעם לוואי. זה פוגם באיכות של היין. מה הם עושים? הם הולכים וכותפים את הענבים, לא רק אחרי שהם, חלק אפילו ביד, חלק כותפים רגיל, אבל בוררים את זה ביקב. בוררים את זה, מפרידים את כל, הם תופסים ענב ענב ומוציאים מהגבעול, מכניסים, זה הולך על המסוע, נכנס לתוך דוד גדול, שם רק הענבים. מה נעשה עם החרצנים הקטנים? זה כן יתרסק במיקסר. הם לא משתמשים במיקסר. בדוד הגדול יש כמו בלון שמתנפח. מהלחץ של האוויר הוא מרסק, הוא מרסק עד כדי שלא נשאר שום טיפה של יין. הוא מוציא הכל, אבל את הגרגירים, את הגרזה, נשארו שלמים, וזה אין את הבעיה הזו. אז שם, נניח ואדם הפעיל את הבלון הזה בערב שבת, זה יכול להיות הדוגמה שלנו של טוענים את קורות בטבד. אבל ממילא, בגלל שהם עושים עם הלחץ הזה, אין את המציאות שלוקחים ושמים מים כדי להוציא עוד פעם יין מאותם השמרים, זה כבר כל מה שיש בפנים נסחט לגמרי, זה יוצא כמעט יבש. זה לא יוצא, כשאתה מכין לבד בבית, אתה לא יכול, אין לך את המכשור להוציא את הכל, אתה תיגע בפירות שיצאו לך בפסולת של הענבים, זה לח, לח מאוד. לעומת זאת, הם מרוב שזה סוחט את זה חזק, זה יוצא כמעט יבש, לכן ההלכה הזו מבחינת המציאות אין לנו אותה, אבל אם נניח עכשיו אדם עשה בבית ועשה את זה, אם שם את זה וזה זב מאליו בתוך היין, יהיה מותר. אבל מה הדין אם הוא שם את זה בתוך מסננת וזה מטפטף? זה כבר יהיה אסור, כמו שאמרנו בגת, שאם... לא, שתי מיץ, שתי מיץ, שתי מיץ, אבל אמרנו שלא יהיה, דבר שיש לו מתירים, למה אנחנו לא אומרים, לא אומרים ביין דבר שיש לו מתירים? כי אף פעם לא ראו את האיסור. כששם את זה במסננת, כשאתה שם את זה בסננת, ראית את הטיפה הזו, האיסור היה ניכר, ואז הוא נתערב, בזה יצטרך לחכות עד מוצא שבת, בשבת יהיה אסור לבוא ולשתות מאותו היין, אפילו אם זו רק טיפה אחת נפלה. לא הרבה, נפל טיפה אחת, אפילו אחי כבר יהיה אסור. זה לגבי השמרים וכדומה. אבל אם לקח צימוקים, מה הדין? הרי אפשר לעשות יין מצימוקים. איך אני עושה יין מצימוקים? משרה שלוש ימים. או במים חמים, גם אמרו יום אחד. אבל אני השרתי לפני כן. מותר לי לבוא ולהוציא את המים מתוך הצימוקים או שעשו? כתב אחרי האדם, הצימוקים הם יבשים.
זה לא כמו השמרים, זה לא כמו הפסולת שיצא מהם, מהענבים. שם, כדי להוציא מהם צימוקים, כדי להוציא מהם משהו, אתה חייב לבוא ולשחות את זה. אתה חייב להוציא מהם את המיץ. בזה ודאי שיהיה אסור בשבת, אין בזה יתר. זה אפילו בצימוקים שאני יודע בוודאות שהם צימוקים שלא עברו שום תהליך. אמרנו כמה פעמים שהיום לוקחים את הצימוקים, שמים בהם את החומר שנקרא CO2, מייבשים אותם בחוץ לארץ, מביאים אותם פה לארץ יבשים, בלי שום טעם, בלי כלום. פה בארץ זה עובר תהליך רענון, שמים לו מיץ עם סוכר, שמים לו שמן שיהיה מבריק, ומוציאים לחנויות. אז שם, כשאתה עושה מזה יין, אז זה יין של סוכר. זה לא יין של צימוקים. כי הצימוקים, החומר הזה של CO2, איך, מה הוא גורם? שמים אותו כדי שיהיה חיי מדף ארוכים לכל הפירות היבשים למיניהם. מוציאים להם את כל הלחלוכית. זה דומה למה שהיו עושים פעם בבשר. פעם בבשר היו מולחים אותו מליחה מאוד מאוד חזקה. המלח הזה היה מוציא את כל הנוזלים שיש בתוך הבשר. זה נהיה כמו עץ, היו הולכים איתו במדבר. חודשים, חתיכת בשר, לא קורה לה כלום. כשהיו רוצים לאכול, משרים את זה בתוך מים, זה היה מקבל לחות של המים, חוזר וחזרה ונהיה בשר הראוי לאכילה. אותו דבר עושים היום בכל הפירות, לא יודע, ברוב הפירות המיובשים שמגיעים לארץ, מחוץ לארץ, מייבשים אותם עם החומר הזה שנקרא CO2, אף אחד לא ישים בשמש לחכות שזה יתייבש או דברים כאלה. CO2 זה המלח המודרני, שמים את זה, ואז כשמביאים לארץ באים ושמים לו את כל החומרים, כולל צבעי מאכל ושאר התמציות. אנחנו רואים את זה בדרך כלל בערב ט"ו בשבט. אתה הולך לחנות, אתה רואה כל מיני צבעים מצבעים שונים. אתה רואה קיבי מיובש, אתה מסתכל עליו, הוא ירוק הרבה יותר מהקיבי הרגיל. הקיבי הרגיל שאנחנו קונים היום הוא בצבע כמו מלפפון, ירוק בהיר. המיובש הוא ירוק כהה ועז. שם אתה רואה בעיניים איך הם שמים תוספות של חומרים. או כל המיובשים האלה למיניהם, כולם כמעט אותו טעם, רק עם קצת שינוי. אתה מרגיש ששמו בזה איזה פטל או משהו, זה נקרא מיץ כזה, זה טעם כזה, אבל כולם צבעי מאכל והגדילו ועשו, הם יודעים שהילדים אוהבים צבעים משונים. אז יש לך מנגו ירוק, יש לך מנגו ורוד, יש לך מנגו כתום, יש לך פפאיה, גם כן ראיתי בכמה צבעים. כל מיני דברים, זה בוודאי, כל הדברים האלו בוודאי ברכתם, שהכל, והנפקא מינה לגבי הצימוקים. אם באמת זו המציאות, הברכה על הצימוקים האלה יהיה ברכת שהכל. והיין שיעשו מהם הוא מיץ של סוכר, הוא לא יין. אלא אם כן, יבוא בן אדם ויגיד לך, אני יש לי חברה בארץ שבה אנחנו מייצרים צימוקים, אצלנו אין דבר כזה CO2. או הוא מביא ממדינה קרובה שהוא לא צריך לייבש את זה עד כדי כך, הוא מביא את זה מוכן, צימוקים וישר, זה משהו אחר. אבל היות וזה קיים בשוק, מדי ספק לא יצאנו, אנחנו לא נוכל לבוא לבן אדם לומר לו, תעשה יין בצורה הזו מאותם הצימוקים. זה התוספת, אם כבר נגענו בנושא של הצימוקים. עכשיו, סעיף ד' אומר לנו מרן, מותר לשחות אשכול הענבים לתוך קדרה שיש בתבשיל, כדי לתקן האוכל, דה ולמשקה הבא לאוכל הוא כאוכל דמה. אבל אם אין בתבשיל, אסור. הסעיף שלנו, אמנם פה מרן, מה? זה טיב הענבים מסורה מדאורייתא. מה זה אוכל? מה זה? תגדיר, מה זה אוכל? הענבים האלה, שהוא זוכר אותם מעל גבי מאכל, יהיה לו מותר, זה דאורייתא. זה מה שקראתי, עוד פעם נקרא, מותר לשחות אשכול ענבים לתוך הקדרה. מותר. לתוך הקדרה. לא, אבל הוא שואל איך? זה יצור דאורייתא. בידיים, בידיים. בסדר, גם אני עכשיו לוקח אשכול ענבים, שוחט בידיים. שחטתי, יש לי כוס מיץ ענבים. איזה איסור עשיתי? רגע, רגע, עשיתי כוס מיץ ענבים. דאורייתא.
בלי שום ספק. זה שלא שחיתי בכלי, זה לא משנה. עצם הסחיטה. זה עוד גמרא, זה עוד רגע נראה את זה, אבל... רגע, אתה הולך ישר במסקנה הלכתית. הוא אומר, איך זה יכול להיות? הוא לפני כן. עצם הסחיטה. מה אמרנו? מפרק. תולדת הדש, נכון? מה אכפת לי אם היין מצטבר לי בכוס, או בתוך האורז, או בתוך הסלט? סחטתי, עשיתי פעולה, יצא פה מיץ. אם אתה קורא לזה מיץ, פירקת מיץ מתוך הענב, זכרת איסור. אז נראה את הסוגיה. הגמרא, במסכת שבת, קוף מדעת עמוד ב', אמר רב יהודה אמר שמואל, סוחט אדם אשכול ענבים לתוך הקדרה, אבל לא לתוך הקערה. אמר רב חסדא, מדברי רבנו נלמד, חולב אדם עז לתוך הקדרה, אבל לא לתוך הקערה. מסביר רש"י ואומר, מה ההבדל בין קדרה לבין קערה? הוא אומר, קדרה יש בה תבשיל, קערה אין בה תבשיל. אומר, שאני סוחט לתוך הקדרה, כולם רואים שאני לא רוצה את זה למשקה. אני בא לתקן את המאכל. לתקן מאכל, זה היה אוכל וזה נשאר אוכל. מתי אני אומר מפייק תעודת דדש, שזה הופך להיות מיץ. פה, נכון שזה נהיה, אני אסתכל בעין, אני אראה טיפות של יין נוטפות. אבל, אני מסתכל מה המטרה. כשהמטרה שלך ישירות לתוך המאכל, אני רואה ואומר, זה אוכל. זה היה אוכל ענבים, זה נהיה סלט פירות אחר. אין בעיה. אבל, מה הדין אם אני רוצה לסחוט לתוך קערה? המלך הראשי יהיה אסור. אומר, אפילו שאת הקערה הזו אני אשפוך לתוך האוכל. אני לא רוצה לעשות מיץ ענבים. אני עושה סלט. אני צריך לשים בסלט מיץ ענבים. אבל אני לא רוצה לסחוט ישירות על גבי הסלט. אני רוצה קודם כל לעשות את זה בתוך הקערה, אחר כך לשים בסלט. הוא אומר, לא, שם מי שיראה מהצד יכול לומר, אולי אתה עושה יין. לכן, בחיי גוונה, בקערה אסור, בקדרה מותר. מגיע הרב חסדא ואומר לנו, חידוש נוסף. אומר, מפרק, אתה יודע שאתה מתיר אם זה בא לאוכל. אומר אותו דבר, גם לסחוט את העתינים של הפרה או של העז על גבי מאכל, יהיה מותר. למה? למה אסור לחלוב את הבהמה? אסור לסחוט את העתינים שלה בשבת? מפרק, אתה יודע, דדש. אם כן, גם פה תבוא ותאמר, לתוך אוכל לא נקרא מפרק, אתה יודע, דדש, גם בזה יהיה מותר. אבל... יהיה מותר. הסברנו, למה? הסברנו, כי זה היה אוכל ונשאר אוכל. זה היה שאלה, שאלנו, האם עצם הסחיטה? עצם הסחיטה, כשזה, אנחנו מסתכלים, מהי התוצאה של הסחיטה? אם זה נבלה ישר באוכל, אין בעיה. אבל אם זה לא נבלה באוכל, אלא לתוך כוס או קערה, שם אפילו אם אחרי זה אני אשים את זה באוכל, יהיה אסור. לא הבנתי. כשאני שופך, כשאני שם את הענבים לתוך האוכל, בכלל לא עשיתי עבירה. מותר. בלכתחילה. כשאתה עושה לכוס, אפילו אם את הכוס הזו אתה תשפור אחר כך לאוכל, בזה כבר יש איסור. אבל מותר לבוא ולסחוט על גבי האוכל. אני יש לי עכשיו גבינה. הגבינה הזו התקשתה מאוד. אני רוצה קצת לעדן אותה. אני בא, שם על גבה חלב, ובוחש את הגבינה עם החלב הזה. הגבינה נהייתה יותר רכה, נכון? במציאות? אני עושה את אותו דבר ישירות מהעתינים של הפרה בשבת. לא, עוד פעם. גם מה שאנחנו מתירים פה, אנחנו נראה עוד רגע שאת זה נכנס לתוך האוכל, אבל שזה לא מתבטל באוכל. אתה אומר ששמים איזה חתיכת לחם, זה יש שאמרו באמת, יש לי עכשיו, אין מי שיחלוב את הבהמה, שים חתיכת לחם בכלי, ותחלוב על זה, ואחרי זה תזרוק את הלחם, ויהיה לך את החלב. חלבת. התשובה היא לא, למה? אם אתה שם כדי שיהיה לך לחם עם חלב, אז זה מותר. אתה רוצה לאכול את הלחם, הלחם אתה אוהב אותו שספוג בו חלב, גם אם יצא קצת יותר, הלחם, בוא נאמר, יש עוד קצת חלב מעל גביו, הוא כמו שעושים קורנפלקס עם חלב. אתה רוצה קורנפלקס עם חלב,
בזה יש לנו מקום לבוא ולדון, ונראה עוד רגע מה רב חסדה מתכוון בשבת או ביום טוב. אבל שאני בא ועושה את זה חבית של חלב, ולמטה יש, זה חלב עם לחם, זה לא לחם עם חלב. אנחנו צריכים שעדיין יהיה הרוב, יהיה מהאוכל ולא מהמשקה שאני סוחט. בכל אופן, הריף פוסק להלכה את דברי שמואל, שמותר לסחוט את אשכול הענבים לתוך האוכל. אבל אומר שמה שרב חסדה התיר להציא חלב על גבי אוכל, בזה הכוונה היא דווקא ביום טוב ולא בשבת. מסביר הרן ואומר, למה ביום טוב ולא בשבת? אומר, כשאתה לוקח אשכול הענבים, לא עשית בורר. אבל בבהמה, הבהמה לא ראויה לאכילה בשבת. בסדר? אבל היא לא ראויה. אז בררת פסולת מאוכל. אוכל מפסולת. בררת אוכל מפסולת. אם כן, עשית בורר. עוד תירוץ הוא מביא הרן. לכן מעמידים את זה על יום טוב. אז איך, לפי מי שמעמיד שזה שבת, מה מדובר? אומר הרן, באמת הבהמה ראויה לאכילה בשבת. יש לי פה אבל איסור. לא, אסור לי לשחוט בשבת. כל הבעיה זה איסור, לא שזה לא ראוי. באמת זה ראוי לאכילה. זה לא כמו דבר שלא ראוי לאכילה, אתה בא אומר זה מוקצה. זה ראוי לאכילה. יש לי פה בעיה צדדית שאני לא יכול לשחוט את זה. לא, לא כל הפוסקים מסכימים עם זה, אבל זה הסברה של אלה שמעמידים שבאמת זה מדובר דווקא בשבת ולא ביום טוב. אבל להלכה הריף נוקט שמדובר, גם הרמב״ם נוקט, שמה שרב חסדה אומר דווקא לגבי יום טוב. אבל לגבי שבת זה רק לגבי הענבים, וכך פסקו הריף והרמב״ם. הראש מביא את דברי הריף בשתיקה, אמנם בתשובה הוא מביא את דברי רבנו חננאל שנראה שבוע הבא, שחולק על כל המהלך הזה וסובר שיהיה אסור לסחוט לתוך הקדרה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.